רחוב השחר בהוד השרון, מהמרפסת של אמא שלי. פה תפרח ציפור גן עדן, פה יהיו וילות בעתיד. הכל פה בנייה נמוכה, יש פה בית ספר. בהמשך רחוק רואים את פתח תקווה. בגלל שאנחנו לא על גבעה מספיק גבוהה אז לא רואים את הים, אבל אם מסתכלים קדימה רחוק רואים בניינים של רמת השרון. מאחורי בעצם זה צד מערב, מאחורה זה הים.